כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, טוב לראות את כולם, אני הרבה זמן לא הייתי פה, לצערי יש לי הרבה בעיות עם הבריאות, בריאות זה health, יש לי הרבה בעיות בריאותיות ואני לא יכולתי לעשות פודקאסט, אבל היום אני מרגישה ממש ממש טוב ואני כל כך שמחה ובמצב רוח מוד, במצב רוח טוב, לעשות את הפודקאסט היום, וגם תראו, פה אפשר לראות קצת את הים. אני בגן העצמאות, ואני רוצה להראות לכם, יש בגן העצמאות, רגע, זה ממש מגניב. יש כזה מבנה, זה נראה קצת כאילו זה משהו פרה-היסטורי, או משהו כזה מעניין. הנה הים. וזה בעצם בא מאיטליה. מי שעשה את זה קוראים לו פייטרו קטסלה, תראו איזה יופי, וואו. פייטרו קטסלה, אוקיי? וזה מעניין כי סלע בעברית זה אבן, אוקיי? ופייטרו קטסלה הוא פסל, he's a sculptor, והוא פסל מאוד מאוד מפורסם, הוא היה פסל מאוד מפורסם שנולד באיטליה, ואחת העבודות הכי מפורסמות, מפורסמות שלו, הייתה פסל מאוד מאוד גדול שהוא עשה באושוויץ בירקנאו, והוא עבד על הפסל הזה, אולי אתם ראיתם את זה אם אתם הייתם שם, הוא עבד על הפסל הזה יותר מ9 שנים עם אח שלו, וביחד הם עשו משהו מאוד מאוד גדול. תסתכלו, אני חושבת שזה קצת דומה לגרניקה של פיקאסו, אבל אני לא יודעת, זה רק האסוציאציה שלי. ואחר כך הוא היה קצת אנטי-פשיסט, אני חושבת. תראו איזה מגניב זה. והוא האמין שאומנות צריכה להיות משהו חי, משהו שצריך לגעת ולהרגיש ולהיכנס בפנים. אז הוא עשה פה, תראו, זה שער, קצת קשה לראות, אבל לדבר הזה קוראים שער השלום, בסדר? This is the gateway for peace, בסדר? ואפשר ממש להיכנס לבפנים, תראו איזה יופי, להיכנס לבפנים ולהרגיש את הקירות, ויש פה קצת דברים על הקירות, ואני חושבת שצריך להיות כתוב כאן, לא יישא גוי, הנה, תראו איזה יופי. אוי, אבל לא רואים, זה הפוך. לא יישא גוי אל גוי חרב, a nation to nation will not carry a sword, ולא ילמדו עוד מלחמה, and they will not learn war anymore. זה הבטחה של הנביאים, ותראו, יש פה חתולה קטנה. אומייגאד, היא קצת ישנה כי היא מאוד מאוד חם בחוץ. אתם רואים את החתולה? כי היא מאוד חם בחוץ, אתם רואים שם למעלה? אז היא קצת נחה, והיא נחה בתוך ה-gateway of peace. זה כל כך מעניין וכל כך יפה. וגם פה יש עוד. זה באנגלית, בלטינית. אני לא יודעת, אולי אתם תגידו לי מה כתוב כאן, אני לא מצליחה לקרוא, האמת. טוב, מי שיודע מה כתוב כאן, בבקשה תגידו לי, כי אני לא מצליחה לקרוא, אבל אני צריכה לעשות עוד קצת חיפוש בגוגל, כי אני קראתי על זה בגוגל, אבל הם לא אמרו שיש פה משהו גם בלטינית. והוא הביא, הנה ויש פה עוד, דוד, טוב,
הוא הביא את כל האבנים האלה, הוא הביא אותם מאיטליה, בסדר? והוא עשה את זה, וזה מ-1972. זה מאוד מאוד מעניין, כי זה לפני המלחמה עם מצרים, לפני השלום עם מצרים, לפני השלום שיש לנו עם ירדן, ולפני כל מיני חתימות של הסכם שלום שהיו פה, כשהמילה שלום הייתה ממש עוד חלום, חלום גדול, וגם היום זה קצת חלום, אבל אז באמת זה היה ממש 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 חלום, והם רצו פה בתל אביב לבנות שער לשלום, והם ביקשו מפייטרו קטסלה לבנות את השער לשלום. איזה יופי. אז טוב, אז אנחנו פה עוברים בתוך שער השלום. החתול חמוד למעלה. וזהו, אני רציתי לדבר על דברים אחרים, אבל בגלל, אפשר לראות את הים, אבל בגלל שאני פה, אז קצת הסתכלתי באינטרנט, כי אני תמיד חשבתי שהמקום הזה, אז אני אספר קצת היסטוריה אחרת בישראל, אני חשבתי שזה מהתנועה הכנענית, the movement, the Canaanite movement. עכשיו אתם אומרים, רגע, התנועה הכנענית, מה זה? זה ישן? מה, זה עוד מהקנענית? לא. בשנות ה-40, in the 40s, בשנות ה-40 של לפני 110 שנים בערך, היו אנשים שהם רצו לעשות עולם חדש. כל הציונות, זייניזם, כל הציונות רצתה לעשות עולם חדש, בסדר? אז הציונות עשתה עולם חדש של יהודים שהם גרים שוב עוד פעם בישראל ולא בגלות נאנן דיאספרה, אבל האנשים האלה היו ממש ממש רדיקליים, והם אמרו, אנחנו לא רוצים להיות יהודים, אנחנו רוצים להיות ממש כמו כנענים, like the Canaanites, עוד לפני היהודים. אנחנו רוצים להיות natives של הלנד, אנחנו רוצים להיות הילידים כמו כולם, וכולם להיות פה ביחד, וזה מאוד מאוד מעניין. זה לא נשאר, זה לא מאוד רלוונטי היום, אבל הם אהבו לעשות אומנות. אומנות זה art, בסדר? הם אהבו לעשות אומנות, והם היו עושים דברים פרימיטיביים ומעניינים כמו זה, ואני גרה בתל אביב, וכל החיים אני חשבתי שהגייטווי הזה, שהדבר הזה הוא של התנועה, the movement, התנועה הכנענית, the Canaanite movement, אבל לא, זה לא של התנועה הכנענית, זה משהו של שלום. אוקיי, אז כל זה קצת ספונטני, ועכשיו אני עצרתי את הוידאו, אני עצרתי את הוידאו לבדוק עם ג'מיני מה כתוב שם, ואני קצת בשוק מה כתוב שם בפנים שלא הצלחתי לקרוא. ואני לא הצלחתי לקרוא בגלל שזה באיטלקית, בסדר? פייטרו קסלה הוא איטלקי. ומה כתוב שם? עכשיו אני ממש בשוק. כתוב, בזה בעברית אני אומרת את מה שכתוב. פייטרו קסלטה הוא פסל, והוא עשה את זה, והוא הקדיש, he dedicated, הוא הקדיש את זה לזכר של הסבא וסבתא שלו, שהם דוד ואירמה פדרמן. אז פייטרו קסלטה הוא היה יהודי מהצד של אמא שלו, הוא היה יהודי ואני לא ידעתי, ועכשיו זה הגיוני, it makes sense למה הוא עבד על זיכרון. אני חשבתי אולי הוא היה מאוד אנטי פשיסט ומאוד אוהב שלום כנראה, אבל גם זה באמת ממש זיכרון ואהבה להורים, לסבא וסבתא שלו ולמורשת, to the heritage, למורשת היהודית שלו, שאני חושבת שהוא לא כל כך הכיר. איזה יופי, וואו, זה מאוד מאוד מעניין וממש מרגש. ומה עם הכיתוב, inscription, מה עם הכיתוב הזה? אז פה כתוב שזה מתנה
מאוד מאוד יפה, זו מתנה של פילנטרופ שקוראים לו ברון ג'יימס בת'ולד אורווטר, והוא היה מבלגיה, אבל גם זה מתנה ממאסטרו פייטרו קסלה, אז זה מתנה. הוא לא קיבל כסף בשביל לעשות את הדבר היפה הזה. תודה לך, פייטרו קסלה. וזה באמת כל כך מעניין שקוראים לו קטסלה. סלע זה רק, אז ממש קטסלה. ואני יכולה אחרי כל כך הרבה זמן, אחרי יותר מ-50 שנה, אני יכולה לשבת פה בצל, in the shade, וילדים קטנים רצים ונכנסים ומטפסים, וזה היה החלום שלו. וכשחושבים על זה, זה כל כך מרגש, it's so moving, שבפנים יש לנו את המילים של הנביאים, את המילים של ישעיהו, לא יישא גוי אל גוי חרב, וזה חזון, this is a vision, זה חזון שהוא ממשיך ככה שנים, מהזמן של ישעיהו לאט לאט, עד למשפחה היהודייה של קטסלו, שגרה באיטליה, ואז זה מגיע לפה לפני 50 שנה, ועכשיו אני יכולה לשבת פה ולחלום and to dream, לחלום את אותו חלום ולהיות חלק מהשרשרת הזאת שרוצה בתיקון עולם, רוצה עולם של שלום, רוצה עולם שבו אנשים חיים בהרמוניה, וכמו שהנביאים אומרים שיום אחד יקטטו חרבותם לעתים, אנחנו ניקח את כל החרבות ואנחנו נעשה מהם עתים, אנחנו נעשה מהם משהו בשביל לעבוד את האדמה. וזה באמת החלום כבר עכשיו. לפעמים אני שומעת בישראל אנשים שהם לומדים כל כך הרבה על לייזר ועל גלי רדיו פריקוונסי ועל כל מיני דברים, והם עושים מזה כל מיני טכנולוגיות בשביל לעזור לאנשים עם פרקינסון, לעזור לאנשים עם דמנציה, בשביל סקין קר, כל מיני דברים. ואני חושבת ממש על מה שהנביאים אומרים, לקחת את החרבות ולעשות מהם עיתים, לעשות מהם משהו, לעבוד את האדמה. זה החלום הגדול בעזרת השם בקרוב, ועד אז אנחנו יכולים לשבת בצל של השער היפה הזה ולשמוח על השמש היפה שזורחת, על העצים הירוקים ועל הים הגדול שלא מפסיק לעשות קולות ותמיד יהיה שם. תודה לכולם, כיף לחזור, זה היה מאוד מאוד ספונטני, אני מקווה לראות אתכם שוב בקרוב, ושולחת לכולם המון אהבה.